אהלן בנות, טוב, איזה כיף שהצטרפתם אליי היום. רגע לפני שאנחנו קופצות לעומק ואנחנו מתחילות את מה שתכננתי לכם בזום, אני רוצה רגע לספר לכם סיפור קטן על מישהי שממש קרובה אליי, שאני נורא מעריכה ואוהבת. אז ככה, זו בחורה שתמיד שם בשביל אחרים, בשביל כולם, לא סתם, פשוט בשביל כולם. היא מקשיבה, היא עוזרת, היא מכילה, ולא משנה כמה היא הצליחה או השיגה, היא תמיד הורידה את עצמה מאיזושהי סיבה. לא יודעת למה, היא אמרה לי שזה מתוך התחשבות באחרים, כי היא לא רצתה שאנשים אחרים, או באופן כללי אנשים סביבה, ירגישו שהם פחות טובים. כל פעם שהיא קיבלה הצעה שיכלה להוביל אותה למקום טוב יותר, פשוט ויתרה מתוך פחד של מה יגידו, מה יחשבו. היא ויתרה שוב ושוב. היא חשבה שאם היא תישאר במקום הנוח שלה והרגיל, היא תהיה שייכת הרבה יותר. אבל כל לילה, כשהייתה לבד, היא הרגישה ריקה. היא הרגישה שהיא פשוט זורמת עם מה שיש, וכנראה שזה אידיאלי, כי כולם בסביבה שלה התנהגו ככה, התנהלו בצורה הזאת. עכשיו, לפעמים עלו לה מחשבות, כמו, מה איתי? האם זה מה שנועדתי לעשות? אבל היא לא ידעה מה לעשות באמת, או אם צריך לשנות או לא, או מה להגיד, אז היא פשוט המשיכה בדרך שהכירה, עד שהגיע הרגע שזה כבר לא עבד לה יותר. ואז כל כמה זמן הייתה יוצאת על אנשים שהיא נורא אוהבת, כלומר יוצאת על אנשים מתוך כעס, הייתה פשוט מתפרצת, כי היא הייתה פשוט מוצפת. היא אמרה לי שוואלה, תני לי, תקשיבי, אני לא מצליחה, פשוט לא מצליחה להחזיק את זה בעצמי. אבל זה הבעיה היא שזה היה יוצא על אנשים שלא היו קשורים בכלל למצב שהיא נמצאת בו. היא פשוט הייתה מתפרצת על כל מי שעשה איזו שטות קטנה, כל מי שעשה טעות קטנה. וכן, זה היה השלב שבו היא התחילה לקרוס. הרגישה עבודה, היא הרגישה לבד, היא איבדה את הכיוון, היא פשוט הרגישה שאף אחד לא באמת מעניין אותה. סליחה, פשוט הרגישה שאף אחד לא באמת מתעניין בה. כאילו, פשוט לא שווה. והיא הרגישה שהיא שווה כל עוד היא מתאימה ומרצה אחרים. אז אותה בחורה, זאת בעצם אני. אז אהלן, קוראים לי נילי, וברוכה הבאה לוובינר. אני הולכת לדבר איתכן היום על איך ליצור את החיים שאתן רוצות. חיים שבהם אתן לא צריכות להתפשר על עצמכן, לא צריכות להקטין את עצמכן, ושאתן לא צריכות לוותר על מה שאתן אוהבות ורוצות. תנו לי להסביר לכם מה עומד מאחורי כל הדבר הזה. זה לא איזה פתרון קסם, זאת עבודה פנימית ותהליך ארוך. הצעד הראשון בתהליך הזה הוא להכיר את עצמכם. נכון, זה לא קל. אני מכירה את זה, כי הייתי שם. לא ידעתי איך לאהוב את עצמי. השארתי את כל השאיפות שלי בצד. הייתי עסוקה בלרצות את כולם, הייתי מסכימה לכמעט כל הצעה שהציעו לי, ורק בסוף הייתי שואלת את עצמי, וגם זה אולי, מה אני רוצה. אבל גם אז פשוט המשכתי כאילו ככה זה צריך להיות. כי זה כל מה שהכרתי, מה זאת אומרת? מה, מתנהלים אחרת, הולכים נגד הזרם? ממש לא. הולכים עם הזרם. ברגע שהתחלתי בתהליך שבו כל מה שעשיתי היה ללמוד להיות אני, להכיר את עצמי, פתאום התחלתי להרגיש את השינוי. וכן, זה לא קרה ברגע, אבל זה קרה. וכשזה קרה, העולם שלי השתנה. אני לא מתנצלת על מי שאני יותר. היום אני כאן כדי להראות לכם איך גם אתן יכולות לעבור את השינוי הזה. זה לא הולך להיות קל, אבל אני כאן איתכם. שיט. אני רוצה שתחשבי רגע, איך את מרגישה כשאת מציבה את עצמך במקום של לא מספיק טובה? איך את מרגישה כשאת עושה הכל כדי
רק לא לאכזב אחרים. אבל לא, אבל בסופו של דבר, את מרגישה ריקה ומרוקנת מכוחות. אני אחזור על זה שוב. אני רוצה שתחשבי רגע, איך את מרגישה כשאת מציבה את עצמך במקום שלא מספיק טובה? איך את מרגישה כשאת עושה הכל כדי לא לאכזב אחרים, אבל בסופו של דבר את מרגישה ריקה ומרוקנת מכוחות? מה את מרגישה כשאת שמה את הצרכים שלך בצד בשביל אחרים? כמו שאני הייתי פעם. אולי גם את מסתובבת עם שאלות כבדות. מי אני באמת? מה אני רוצה? איך אפשר להרגיש מסופקת בלי לוותר על עצמי? אני רוצה עכשיו שתחשבי על הרגע שבו את מוצאת את עצמך, מקטינה את עצמך כדי להתאים את עצמך לאחרים. שימי לב, איזה כבד זה מרגיש. לא צריך להרגיש ככה. בואי נבין איך אפשר לשנות את זה. איך אפשר להתחבר לעצמך ולהפסיק להקטין את עצמך. אני רוצה שרגע תשאלי את עצמך, אנחנו ניקח את זה הפסקונת של 2 דקות לתרגיל. מה זה אומר? אני רוצה שתעני באמת על השאלות הבאות. מה אני רוצה ואיך אני יכולה להרגיש מסופקת בלי לוותר על עצמי. אני רוצה שתתני לזה 2 דקות, פשוט תזרמי עם זה. טוב, אז אני מקווה שזה היה מאוד מעורר דברים בגוף, אוקיי? מעורר מחשבות נוספות, כי זה חשוב, זה חלק מהתהליך. חלק מהתהליך הזה זה רגע להפיל אסימונים, אוקיי? אני רוצה שבוובינר הזה תתמקדו ברגע בתהיות שעולות לכם, במחשבות, כל מה שיכול אולי קצת לערער, אני יודעת, זה לא קל, אבל זה חיובי, זה טוב, אוקיי? אז אנחנו נמשיך. כל הכבוד לכולן על העבודה, אתן מהממות. כל הכבוד, אני יודעת שזה קשה, אתן מעולות במה שאתן עושות. ותודה על השיתופים, אני מאוד מעריכה. אז ככה, אנחנו נמשיך לשלב הבא. השלב הבא הוא, זה, יש פה שלבים של התהליך שבעצם אנחנו עוברות כדי ליצור שינוי בחיים שלנו. אני רוצה להראות לכם איך אתן יכולות לשנות את הדרך שבה אתן חושבות ומרגישות לגבי עצמכן. דבר ראשון זה להכיר את עצמכם, להבין מה עושה לכם טוב, מה מעודד אתכם, מה מרים אתכם, מה אתן אוהבות לעשות, מאילו שיחות אתן נהנות. אני רוצה שגם בזה אתן יכולות, את יודעת מה? אני אתן לכם עכשיו. אני רוצה שתענו על להכיר את עצמכם, אוקיי? להבין מה עושה לכם טוב, מה מעודד אתכם. אני רוצה שתקדישו לזה עוד 2 דקות. חשוב לי שתכתבו את מה שאתן מרגישות, אוקיי? קחו עוד 2 דקות. אם אתן צריכות עזרה, הכוונה, באהבה, אתן יכולות לשאול אותי ואני אעזור לכם. מהמם. כל הכבוד לכם. אני, מה זה שמחה שאתם משתפות איתי פעולה? זה ממש מרגש אותי, באמת. טוב, אז אחרי שעניתם על זה ואתם יש לכם רשימה, טוב, אז השלב הבא זה להכיר בערך שלכם. ללמוד לאהוב את עצמכם, מתוך מקום של הבנה שאתן ראויות לאהבה, לא בגלל שאתן מספיק בסדר, או עושות מעל ומעבר, ובאמת, קופצות מעל הפופו כדי להראות כמה אתן בסדר, אלא בגלל שאתן מי שאתן. אז יעריכו אתכם, מעצם העובדה שאלה אתן. עם כל מה שזה מביא, עם החסרונות ועם היתרונות שלכם, זה לא משנה. בסוף, אני מאמינה ששלמות זה לא רק, שלמות מורכבת לא רק מדברים טובים. שלמות מורכבת גם מדברים לא טובים וגם מדברים טובים. זה כמו אין ויאנג, אוקיי? אין טוב בלי רע ואין רע בלי טוב. זה היופי. אף אחד לא טוב טוב, אוקיי? אין דבר כזה. אבל יש כמה אנחנו מעריכות את כל חלקים שקיימים בנו, ואנחנו יודעות להשתמש בכל החלקים שלנו לטובה, אוקיי? עכשיו, בשלב אחרי זה חיבור מחודש למי שאתם.
מספיק להיות חלק מהשגרה שבה אתן מתנהלות לפי הציפיות של אחרים. כי חלאס, כולנו יודעות, זה מייק. כל אחת מאיתנו יכולה ליצור חיים שמתאימים לה. דרך אגב, לא משנה באיזו תקופה את נמצאת, לא משנה באיזה מקום את נמצאת, ולא משנה באיזה גיל את נמצאת. כל רגע זה ספתח, יותר נכון, הזדמנות לעשות שינוי. השאלה היא, בכל פעם כזאת, האם את בוחרת להשתמש בהזדמנות הזאת, להתחבר לעצמך, או לעשות דברים עבור עצמך, או שלא. יצירת גבולות בריאים. האמת שבהתחלה זה סופר קשה. אבל ברגע שאתן מתחילות ליצור גבולות ברורים, לאט לאט זה מתחיל לייצר אצלכם תחושה שפשוט, אני לא יודעת אפילו איך להסביר אותה. זו ההרגשה הכי מדהימה בעולם, כי אתן מרגישות שאתן נאמנות לעצמכן, וברגע שאתן נאמנות לעצמכן, אתן מפסיקות להלקות את עצמכן על כל דבר לא טוב, או על כל טעות שאתן עושות. כי זה חלק מהרמות של בניית ביטחון עצמי. והאמת שזה אחד השלבים שאין, אי אפשר לדלג עליהם. זה אחד השלבים הכי חשובים בבניית ביטחון עצמי. ביטוי עצמי זה בעצם הרגע הזה שבו את מפסיקה לשתוק ומתחילה לתת מקום למי שאת באמת, למחשבות שלך, לדעות שלך, לאמונות שלך, לאידיאולוגית שלך, לעצמך, נותנת מקום לעצמך. ואת יכולה למצוא את הקול הזה, וואלה, מבלי לפחד שיתייגו אותך. כי לומר את האמת, לא משנה איפה תהיי ובאיזה סביבת אנשים תהיי, כל הזמן יתייגו אותך. אבל ברגע שאת נצמדת לעקרונות שלך, טוב, לעצמך, למה שעושה לך טוב, ולמה שאת מאמינה שזה נכון עבורך, כל השאר לא משנה. טוב, אז אנחנו מתקרבות לסוף, ואני רוצה שנעשה תרגיל קטן לקראת הסוף. התרגיל הזה הוא בדמיון מודרך, אוקיי? אני אשמח שתתמסרו לתרגיל. זה תרגיל מאוד, זה תרגיל שעזר לי לקבל את עצמי יותר בקלות, את החלקים שאני פחות אוהבת, אוקיי? אני רוצה שתזרמו אותי, ממש לכמה דקות. בואו נעצום עיניים. ניקח נשימה עמוקה. ניקח עוד נשימה עמוקה. תדמיינו שאתן נושמות לתוך מרכז הלב שלכם. שימו יד על הלב ותשאלו את עצמכם בלב, מה קורה שם עכשיו? בלי לשפוט, רק להרגיש. אם הכעס עולה, העצבים עולים, התרגשות עולה, הלחץ עולה, לא משנה מה, אל תבקרו את זה ואל תשפטו. תנו לרגשות לצוף ותחבקו אותם. אני רוצה שעם כל נשימה אתן מתחברות יותר לעצמכם. קחו עוד נשימה עכשיו. כל נשימה שאתן עושות, אתן משחררות עוד חלק בגוף. עם כל נשימה שאתן עושות, הרגליים שלכן נהיות כבדות יותר. תיקחו עוד נשימה. הנשימה שאתם תיקחו עכשיו, אתם תרגישו את הידיים כבדות. עכשיו אני רוצה, אני רוצה להחזיר אתכן אחורה. לאותה תקופה שהייתן ילדות. אולי הייתן בנות 7, 10, שהייתן לבד.
כשפחדתם. אולי חשבתם שהעולם קורס. תנו לזה רגע להיות שם. תראו אותה. תראו את אותה ילדה. ועכשיו, כגרסה הבוגרת שלכם, תעמדו בצד, ופשוט תצפו באותה ילדה. איך היא נראית? איך היא מרגישה? שבו לידה, תסתכלו לה בעיניים, תשאלו אותה, מה את רוצה ממני עכשיו? מה את צריכה ממני? מה את רוצה ממני? מה אני יכולה לעשות עבורך? ופשוט תנו לו את התשובה, תנו לה את מה שהיא צריכה, תנו לה את מה שהיא מבקשת. עכשיו, תחזרי אחריי, ותאמרי לאותה ילדה, אני פה, אני לא עוזבת אותך, אני הבית שלך, את לא לבד, לא משנה מה קרה, אני כאן, כדי לאהוב אותך, כמו שאף אחד אחר לא יודע, כמו שאף אחד אחר לא ידע. מהיום, זה הדבר הכי חשוב בעולם. קחי את המילים האלה, ובזמן שאת לוחצת עם כף היד על מרכז הלב, תעגני את הרגע הזה. תזכרי את התחושה. את לא תאבדי את זה. זה שלך. את חוזרת הביתה, לעצמך. אתן יכולות עכשיו לאט לאט בזמנכם לפקוח את העיניים. אני יודעת שזה היה מעט מאתגר, שזה היה פשוט לא נוח. אני מכירה את זה, אני יודעת, עשיתי את זה. ובפעם הראשונה, לא יודעת להגיד אם זה צלח לי ב100%, אבל בפעם השנייה והשלישית, כששמתי את היד על החזה, על הלב, הרגשתי את ההשפעה, הרגשתי את הנחת, הרגשתי את הרוגע. אני רוצה שתדעו שנכון להיום, כל אחת יכולה לפתוח דף חדש. ולא משנה, שוב, לא משנה באיזה מקום אתן נמצאות, אתן יכולות ללמוד לבטא את עצמכן ולהגשים את החיים שאתן רוצות. אני כאן כדי לעזור לכן לעשות את הצעד הראשון בתהליך הזה. אני רוצה להציע לכן את הצעד הבא. אני מעבירה נשים תהליכים אישיים, אחת על אחת, בהם אנחנו עובדות על כל השלבים בתהליך שהצגתי לכן קודם. זה תהליך שמתפרס ל3 חודשים למפגש כל שבוע. לאורך כל הזמן הזה, אני זמינה להתייעצות, הקשבה ולכל מענה. חשוב, בכל התהליך הזה ליצור מרחב בטוח, לא שופט, לא מאשים, לא מבקר. זו כבר האחריות שלי. אני מאמינה שכתהליך אמיתי ומשמעותי, הרבה פעמים, אם לא בכל הפעמים, אנחנו צריכות שפשוט מישהו או מישהי יביאו לנו יד, ופשוט ילוו אותנו, יהיו שם בשבילנו, שלא נרגיש לבד. כי תהליכים אישיים גורמים לנו להיות לבד, כי אנחנו גורמים לנו להרגיש לבד, כי הרבה פעמים אנחנו משתנות, ואנחנו לא רואות שהסביבה שלנו משתנה. אז זה גורם לנו תחושה של נתק, גורם לנו לחשוב שאיפה, מה, אני לא בסדר? למה אני עושה שינויים בחיים שלי, וכאילו הכל נשאר רגיל. אז יאללה, אין יותר זמן לבזבז. אתן ראויות לחיות חיים שאתן באמת רוצות. אל תחכו יותר, זה הזמן שלכם. תודה לכם.